אני שמעון, מגבעת יואב ורמת הגולן. הגעתי לידע משכנתאות לגיא בעקבות המלצה של חבר. אחרי שהייתי קצת הססן בהתחלה והייתי בטוח שאני אוכל להשיג בעצמי ואני אלך להתמקח עם הבנקים, הבנתי שאני לא יודע על זה. אני יודע להתעסק בחינוך, אני יודע אולי לגדל את הילדים שלי ואולי קצת של אחרים, לא מבין בבנקים. ולמרות שהרגשתי שאני קצת איכשהו מצליח, נפגשתי עם גיא. הדבר הראשון שהתרשמתי ממנו לטובה זה היה שהוא אמר לי, את זה אתה לא יכול לעשות. ככה אתה לא יכול לקחת משכנתה. עזר לי לעשות סדר בדברים, עזר לנו להבין למה אנחנו הולכים להיכנס, עזר לנו להבין מה המגבלות שלנו. מעבר לזה, ברגע שהבנו מה גבולות הגזרה הכלכליים שלנו, הוא הלך במקומנו לבנקים, השיג לנו את התנאים הכי טובים שיכולים להיות, כשכל מה שנשאר לנו בסוף לעשות זה לקבל ממנו את ההגדרות של הבנק, להגיע, לחתום, וחוץ מזה הכל היה על הכתפיים שלו. אנחנו בנינו בית ובכל שלב ושלב קיבלנו ליווי גם מקצועי, גם ברמה האישית. ההרגשה הייתה שיש כל הזמן למי לפנות, יש כל הזמן מישהו שדואג ומגבה, ובכל דבר בין הכי קטן להכי גדול אפשר להתקשר ולהתייעץ איתו. כל מי שאני פוגש שהולך לקראת בנייה והולך לקראת קנייה של בית, אני ממליץ לו לפנות לידע משכנתאות. מהניסיון שלי זה שווה זמן, זה שווה כסף, זה שווה נחת, זה שווה רוגע, וזה שווה את האפשרות לבנות בדיוק לפי היכולות שלך, עם הרגשה שיש מישהו שמלווה אותך בדרך. שווה כל רגע, ובאמת אין לי יותר מילים להגיד. מי שרוצה, אני אשמח להסביר יותר על כל דבר ודבר. הכי טוב, פשוט תתקשרו, תקבעו פגישה. לא הייתה לי שום מחויבות עד הרגע של החתימה, ובכל רגע ידעתי לאן אני הולך, וזהו, פשוט תעשו את זה, זה שווה כל רגע.